חודשיים חלפו מאז השתלטה הממשלה במדריד על מחוז קטלוניה הגאה וגרמה לנשיא שלו להימלט אל מחוץ למדינה. זה היה המשבר החמור ביותר שעד הספרד הדמוקרטית. מחר ילכו הקטלנים לקלפיות לבחור ממשלה חדשה ואולי גם נשיא חדש. ולמרות אווירת הקריסמס ברחוב, קשה לומר שמדובר ביום חד. Pues para mí significan un cambio, o sea, un cambio y una especie de nuevo principio y bueno, principalmente, o sea, acabar con la aberración que estamos viviendo estos últimos meses. הבחירות האלה סובבות סביב נושא אחד בלבד, עצמאות. שאר העניינים, חשובים ככל שיהיו, נדחקו הצידה. הסקרים מנבאים מרות צמוד, אולי צמוד מדי, עם יתרון זעום לגוש הלאומני התומך בעצמאות. עד כמה גדול האבסורד בבחירות האלה, תעיד העובדה שהנשיא המודח ואחד המועמדים הבולטים, קארלס פוצ'דמון, ניצח על הקמפיין של מפלגתו מבריסל לשם נמלט. פקטימנו שדמנו רבות. יוזלדמנו עם הקומפרומיס que si guanyo les eleccions i sóc investit president, entraré al Palau de la Generalitat acompanyat de tot el govern legítim que el 155 volia veure cessat i decapitat. אלא שכרגע מסתמן שהמפלגה הגדולה ביותר תהיה דווקא מפלגת האזרחים, המתנגדת נחרצות לרעיון העצמאות. O alargar este procés en una Cataluña rota y dividida, o iniciar una nueva etapa para todos los catalanes, para todos. לקטלנים יש אינטרס ברור להקים ממשלה וכמה שיותר מהר, אבל אם יתממשו הסקרים, הרי שצפוי לנו פרלמנט תלוי, כלומר לאף אחד מהגושים לא יהיה רוב מכריע להקים ממשלה. מה שעלול לגרור עוד יותר את תהליך הרכבת הממשלה וידחה את המועד שבו תעביר ספרד חזרה לקטלוניה את זכויותיה האוטונומיות. Those who don't want a referendum, they don't want us to win, because they think we're going to win. So they are delaying the referendum, which of course it's inevitable, because if we are in Spain and Spain is a democracy, which apparently it is, sooner or later the referendum is going to take place. מלבד הקמפיין המתבקש, הקטלנים התמקדו בימים האחרונים בהפגנות יצירתיות לשחרורם של ארבעת הפוליטיקאים הכלואים במדריד וממתינים למשפטם. במדריד מקווים שבסופו של דבר תושבי המחוז יתעשתו ויצביעו למפלגות המתונות, ועדיין, למרות המשבר וההסתבכות, רבים כאן לא מוכנים לוותר על חלום העצמאות.